שלום, היום אני אראה איך עושים קובץ DWF למערכת המקוונת בתוך DataCAD. אני הכנתי קובץ חישוב שטחים, שקובץ חישוב שטחים למעשה אני אראה לכם אותו קודם כל מבחינת מבנה השכבות. יש שכבה אחת שנקראת XREF, בשכבה הזאתי כן, יש רק את התוכניות מוכנסות כ-XREF, ושלוש שכבות, כן, כמו שהמערכת דורשת לקובץ DWG לחישוב שטחים. אוקיי, אני אראה לכם איך זה נראה. Layer Active Only XREF, ב-XREF אני רואה רק את התוכניות, כן, ובשכבות של הפוליליינים שהמערכת דורשת, כל דבר נמצא בשכבה. אוקיי, עכשיו, דבר אחד חשוב, כשאני רוצה להוציא קובץ DWF, אני מדליק אך ורק את שכבת ה-XREF. עכשיו, אתם צריכים להבין דבר אחד, כשעושים DWF, לא ניתן להשתמש בהאצ'ים שהם SPB fill, לא ניתן להשתמש ב-line weight, אם עושים line weight נגיד 2 או 3, אז ב-DWF אתה תראה 3 קווים, או 2, תלוי כמה כתבת, ודבר נוסף, אין הובעי עטים. עכשיו, חשוב מאוד לדעת שאני מסרטט, כל מה שאני רוצה שיצא בשחור, אני מסרטט אותו בלבן, וכל מה שאני רוצה שיצא בצבע, אני עושה אותו בצבע שהוא כחול, ירוק, אדום, כל דבר שאני רוצה, והוא יצא בצבע. ברגע שאני מסיים את התוכניות בצורה כזאת, אני חייב קודם כל להחליף את הרקע שלי ללבן. איך אני עושה את זה? אני הולך לטולבוקס, לטולס, לפרוגרם פרפרנסס. תחת דרואינג, כן, לשונית שנקראת דרואינג, יש לנו background color. אני לוחץ עליו, אני בוחר רקע לבן, ואני אומר לו אוקיי, נותן לו אוקיי. הרקע שלי כרגע של הסרטוט השתנה לרקע לבן. עכשיו, אני הולך ל-File, Export, DWF, On Layers, כן? לא All Layers, On Layer, רק את השכבה של ה-XREF. אוקיי? עכשיו, אני אומר לו Translate Color, כי אני רוצה שהוא יתרגם את הצבעים שלי, וסנטימטר. כרגע אני אשים את זה בתיקייה של חישוב שטחים, ואני אפתח פה תיקייה שנקראת ניסיון. אני כרגע נותן שם לקובץ, אני קורא לו T, שאני יודע שזה תוכניות, אוקיי, ואז אני שם פה תמיד תאריך, שאני אדע מתי סגרתי את זה, כי סביר להניח שאני צריך לעשות את זה עוד כמה פעמים. ואני אומר לו Save. ברגע שעשיתי Save, הוא שמר את הקובץ הזה. עכשיו, איך הופכים את הקובץ הזה למעשה שיצרתי מ-DWF ל-DWFX? ברגע שהציתי את הקובץ, אני סוגר את ה-DataCAD, פותח את התיקייה שבה שמרתי את הקובץ, הולך לתיקיית ניסיון, יש לי פה קובץ DWF, אני כרגע באפשרויות תיקייה, רגע, אני אתן לו אפשרות לראות סיומות של קבצים, ואז אני אוכל לשנות אותו ל-DW. אוקיי, מבטל את הסתר סיומות קבצים, נותן לו אישור, אז כרגע אני רואה גם את הסיומת של הקובץ, עומד על זה, אומר לו שנה שם, בא לפה לסוף,
וכותב לו X ונותן Enter. אומר לו yes, שימו לב, האייקון אפילו לא השתנה, שינה אותו ל-DWFX, וזה הקובץ שמעלים אותו למערכת יחד עם הקובץ DWG, ולמעשה הרובוט יוצר לבד את ההתאמה בין שני הקבצים. תודה ויום טוב.